קורס של ייעוץ ויזמות, בעל יחידה עסקית בטאב ישראל. אני צמחתי בעולמות המחקר ופיתוח, ניהלתי הרבה מאוד ארגונים בתהליך של פיתוח מוצר, משלב כולל חומרה ותוכנה והמערכת כולה, משלב הרעיונות ועד ההטמעה אצל הלקוחות. וכשפתחתי את החברה, לקחתי לעצמי מטרה לסייע ולעזור לבעלי עסקים אחרים, כששמתי לעצמי שתי נקודות. אחד, איך שוברים את הלבד ושמים איזשהו צוות שייצר בהירות ואומץ לקבל החלטות טובות. והדבר השני, את החופש לבחור, אני קורא לזה, ואיך הופכים את העסק מעסק שאני עבד שלו לעסק שמשרת אותי. אני חיפשתי מתודה שתעזור לי להביא את הידע והניסיון בצורה מובנית לשתי הנקודות שציינתי. פגשתי את אריק הרץ מטאב, והוא הציג בפניי את התהליך, ואני חושב שזה אחד הגישות לאימון עסקי הכי טובות שאני מכיר היום, שמשלבת גם את האימון האישי וגם את העבודה במועצות עסקיות, קהילה של בעלי עסקים חזקים, מובילים, שמביאים הרבה מאוד שנות ניסיון לתוך הבורדים, ומביאים הצעות מהחיים, מהשטח, בגובה העיניים, בלי אגו, בצורה כזאת שבאמת מאפשרת לעזור אחד לשני. אחד הערכים בטאב זה למידה מתמדת, בתור מי שצמח בחיל האוויר, על תרבות התחקור, ואחר כך כמאמן אג'ייל, אני מאוד מאמין בלמידה מתמדת. אני רואה שבעצם בטאב כל המפגשים הם מושרשים את הלמידה המתמדת בתוך התהליך עצמו. אנחנו רואים שבכל מפגש כזה יש הזדמנות ללמוד אחד מהשני, יש הזדמנות גם מהטעויות וגם מההצלחות ללמוד על עצמנו, איפה אנחנו עושים יותר טוב, איפה אנחנו עושים פחות טוב, ומתוך זה באמת לצמוח. לאחרונה נתקלתי במשפט שמאוד אהבתי אותו, sometimes we win, sometimes we learn, כי בלקסיקון שלנו אין לוז. מי שנכשל הוא בעצם מי שלא עושה, ומי שעושה אולי טועה, אבל עם המיינדסט הנכון והסביבה הנכונה, אנחנו לומדים ומשתפרים. אני חושב ששם נמצאת הצמיחה האמיתית. איך בדיוק עושים את זה? לפעם הבאה. תודה רבה.